אז היום אנחנו נלמד איך אנחנו מוסיפים כפתור שילווה אותנו בכל האתר, ובעצם התפקיד של הכפתור הוא יהיה להחזיר אותנו חזרה לראש האתר. זה טוב לאתרים שהם נורא ארוכים, או לעמוד בלוגים שהוא מאמרים שהוא נורא ארוך, ואנחנו לא רוצים שהבן אדם פשוט יגלול או יתעצבן מזה. אז אנחנו יכולים להוסיף כפתור, שהכפתור הזה כל תפקידו הוא בעצם להחזיר אותנו חזרה לראש האתר. בשביל למקם את הכפתור הזה הכי נכון, אנחנו ניכנס לטמפלט ואנחנו נעשה את זה בפוטר של האתר. טמפלטים, תבנית, נכנסים לפוטר, למצב עריכה. אנחנו מוסיפים קונטיינר פה. בקונטיינר הזה אנחנו מוסיפים את הכפתור שהוא בעצם יהיה זה שיהיה מוצג בהכל. אחרי שאנחנו מוסיפים את הכפתור אנחנו לא צריכים לעשות שום לחצן, שום טקסט, רק לעשות לו איזה חץ למעלה שיהיה משהו נחמד. אפשר להשתמש בספרייה עצמה, או לעלות כל SVG שאתם רוצים ממאגרים כלשהם. אני רואה שזה טיפה לא ממורכז, אז אנחנו פשוט נלך לשוליים פנימיים ונטפל בזה. אני רואה שבצד שמאל הוא טיפה לא ממורכז, וזה כבר מעולה. בדיוק, זה הכפתור שאני צריך. הוא מקבל לי את העיצוב כבר שהגדרתי בהגדרות אתר, אז זה רק עושה לי את זה הרבה יותר קל. צריך לשים לב, זה מגיע כבר בילטין בכפתור, שהקישור שלו הוא פשוט קישור סולמית. בעצם סולמית מעלה אותנו חזרה לראש האתר. מה שבעצם נשאר לנו זה באמת לוודא את המיקום שלו כמו שצריך, בשביל שהוא יופיע לנו ולא יפריע. אז אנחנו נכנסים למתקדם, מגיעים למיקום, במיקום אנחנו רוצים שהוא יהיה מקובע, שהוא יהיה קבוע. בגלל שכבר יש לי פה כפתור וואטסאפ, אני ארצה שהוא יהיה בצד השני, וכמו שאתם רואים זה מתנגש לי פה עם התוסף של הנגישות. אני פשוט אתן לו קצת זזה ימינה בשביל שהוא לא יפריע, ואני חושב שכאן זה נראה באמת בסדר. מה שנשאר לנו לעשות, לבדוק איך הוא ייראה במצב של טאבלט ובמצב רוספנסיבי. למשל פה אנחנו רואים שהוא כבר פחות מתאים פה, אז מה שכן אני הייתי מזיז אותו טיפה שמאלה, וטיפה מקטין אותו בשביל שבאמת הוא יהיה נעים לעין, וזה נראה, אני אפילו יכול להוריד אותו קצת יותר, ושנייה אני רואה שהוא לא מסתדר, אז פה אנחנו ניתן לו טיפה בעליון יותר ובתחתון יותר, וזה נראה הרבה יותר טוב. מה שנשאר לנו לעשות זה לעשות פרסם ובאמת לראות איך זה מגיב. אז אחרי שפרסמנו אנחנו חוזרים חזרה ואנחנו נפתח פשוט את האתר כדי לראות את הכפתור, ואנחנו רואים כבר שהכפתור התווסף לנו פה והוא באמת נעים לעין והוא לא מפריע לשום דבר. אנחנו יכולים לגלול, ובעצם הוא תמיד נשאר איתנו. בסדר? בואו נראה איך הוא עובד. ברגע שאנחנו נלחץ עליו, הופ, הוא יעביר אותנו למעלה. עכשיו, בגלל שעשינו את זה בפוטר, אז אנחנו נראה את זה פשוט בכל האתר או בהגדרות של הפוטר איפה שהוא מופיע. ואני אקח נגיד למשל דף אחר, אתם רואים אני גולל למטה, וברגע שאני אלחץ עליו הוא פשוט יעלה לנו למעלה בלי שום בעיה. וזהו, עד לפה. ניפגש בסרטון.